פרשת השבוע, פרשת כי תבוא, והיה כי תבוא אל הארץ. בסוף הפרשה הקודמת מוזכר העניין של מחיית עמלק. זכור את אשר עשה לך עמלק בדרך, בצאתכם ממצרים. והתורה מסיימת לא תשכח, ומיד אחרי זה כתוב, והיה כי תבוא אל הארץ. רבן איש חי רומז, הגמרא אומר, במחילתא כתוב, שאין השם שלם ואין הכיסא שלם עד שימחה שמו של עמלק. זאת אומרת, ולכן אנחנו אומרים יהא שמי רבה מברך, אנחנו אומרים יהא שמו הגדול, שהשם של הקדוש ברוך הוא יהיה שלם. איך? בבן יש חקר, הוא כתוב שזה פירוש גם שלם וגם גדול. כן, ואיך זה יהיה שלם? על ידי מחיית עמלק. מי זה עמלק ואיך? אנחנו היום לא יודעים, בסנחרי בלבל את האומות, אבל מה שכן, אנחנו צריכים את העמלק, כל אחד מהלב שלו, לשרש, להוציא את זה מליבו. איך מוציאים את העמלק? כל דבר שמקרר את האדם מעבודת השם, אשר קריחה בדרך. בן אדם שבא לו איזה לעשות איזה מצווה, והוא פתאום נכנס לאיזה שיהוי, טוב, לא עכשיו. תדע לך, זה שורש על עמלק, זה אשר קריחה. זה קירור. אם היה מישהו עכשיו בא ואומר לך, תשמע, יש לי איזה עסקה, חבל לך על הזמן. אתה תרוויח ויהיה לך איזה משהו מאוד משתלם ואתה תשמח ואתה תהיה מרוצה מזה. מה אתה היית אומר? טוב, נחכה עם זה, נראה, אני אחשוב. אתה היית מיד מרים את השרבולים, הולך. כל דבר שבא לקרר זה שורש של עמלק, ואת זה האדם צריך להוציא מליבו. וזו העבודה שמוטלת עלינו. אז אומר רבן איש חי, המחיה של עמלק זה ברגע ששמו של עמלק ימחה מהעולם, אז שמו של הקדוש ברוך הוא יהיה שלם. הגמרא אומרת, ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד, אז כתוב שלעתיד לבוא שמו של הקדוש ברוך הוא יהיה יוד כ יוד כ. ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד, יהיה השם אחד ושמו אחד, זה יהיה שמו של הקדוש ברוך הוא יוד כ יוד כ. ככה מביאים בשם האריזה, ככה בן איש חי מביא. כמה זה גימטריה יוד כ יוד כ? 30. זה 30. זאת אומרת, רבן איש חי, אתה יודע מתי תהיה השמחה האמיתית? ששמו של עמלק ימחה, ואז והיה, זה היוד כ וו כ, זה יהיה כי, זה יהיה גימטריה של כי, של כף ויוד, זה גימטריה 30. זה יהיה השמחה, זה יהיה השלמות בזמן הגאולה. טוב, אבל באמת איך מוחים את שמו של עמלק? כתוב בספרים הקדושים, השלם מביא את זה, המערכו מביא את זה, רב חיים מבלוז'ין מביא את זה. אדם נמדד לפי ההתחלה. כתוב, טוב אחרי דבר מראשיתו. כתוב בירושלמי במסכת חגיגה, שרבי מאיר פגש את אלישע בן אבויה. אלישע בן אבויה היה רבו של רבי מאיר, היה רבו. והוא ראה אותו רכב על הסוס בשבת, היה מחלל שבת בפרסיה, ואמר לו, התחיל לדבר איתו. אז אלישע בן אבויה אמר לו, מה, אתה לא יודע מה שרבך היה אומר, רבי עקיבא, על הפסוק, טוב אחרי דבר מראשיתו. טוב אחרי דבר, אתה יודע מתי האחרי טובה? מראשיתו. אם הראשית טובה, אז גם האחרי טובה. אדם בונה בניין, אם בשעה שבנית את הבניין היציקות היו טובות, היה שם הכל ישר, מסודר, אז גם קומה שנייה ושלישית ורביעית שתבנה, זה בסדר. אבל אם היציקות היו ככה לא טובות, היו עקומות, אז אולי קומה אחת אתה עדיין תראה בסדר. קומה שנייה אתה כבר תראה עקום. זה טוב אחרי דבר מראשיתו. אז אומר לו אלישע בן אבויה לרבי מאיר, אומר לו, אתה יודע, כשהיה ברית יצחק, הלל זוהר, שבאו חכמי ישראל לבית של אבויה, הבית של אבויה זה אבא של אלישע, ובאו חכמי ישראל וישבו ולמדו, עד שהגישו את האוכל, אז הם דיברו ביניהם דברי תורה, וכשהם דיברו דברי תורה, אז היו הדברים שמחים ומאירים כנתינתם מסיני, וירדה אש ולחכה אותם מסביב. אז רבי עקיבא, רבי אליעזר, כל התנאים הקדושים יושבים ולומדים,
בא אש מסביב וככה לחכה אותם. בא אבויה, אבא של אלישע, אומר להם, מה אתם באתם לשרוף לי את הבית פה? תלכו מכאן. אז הם אומרו לו, לא, אנחנו עוסקים בתורה. אז אומר להם, מה? מי שעוסק בתורה, זה מה שקורה? שהוא ככה האש, ככה מלהטת מסביבו? טוב, הילד שלי, שילך ללמוד תורה, שווה, אני רוצה שיהיה כזה, שיש אש מסביבו. אמר לו אלישע בן אבויה, כיוון שהכוונה של אבא שלי לא הייתה לשם שמיים, אז זה מה שקרה. הוא הכניס אותי ללמוד לא בשביל לשם שמיים. סתם שאני יהיה כזה, יודע לעשות רעש, ושתבוא יש מסביבי ותלחך, ו... אמר לו אלישע בן אבויה, זה טוב אחרי דבר מראשיתו. ראשית גויים עמלק. עמלק, יצר הרע, נלחם בראשית. אם אדם רוצה לנצח את יצר הרע, אתה יודע איפה תלחם איתו? תלחם איתו בראשית, תלחם איתו בהתחלה. בשביל זה כל ההתחלות קשות. למה? כי שם היצר הרע שם את כל המלחמה שלו. את כל התתחים הוא שם שם, כדי להגיד לך, לא, לא, זה אל תעשה. זה נראה לך קשה, זה נראה לך ממש לא מציאותי. אדוני, תעבור שלב א', תראה שברוך השם, אתה חי וקיים ולא מחכה, ניידת טיפול נמרץ והכל בסדר. תעשה את ההתחלה, תראה את ההתחלה, תראה שהכל בסדר. השלה הקדוש אומר, סבענו בבוקר חסדך, ונרננה ונשמחה בכל ימינו. תגיד, סבענו בבוקר חסדך, אתה בבוקר, ריבונו של העולם, סבענו בבוקר. אתה יודע, אבל אם הבוקר יהיה בסדר, ונרננה ונשמחה בכל ימינו, כל היום ילך לך טוב. אם הבוקר טוב, אז כל היום הולך טוב. זה כלל ידוע, אבל זה דוד המלך אומר. זה הכלל שהתורה אומרת לנו, אתה רוצה לדעת איך נלחמים עם עמלק? אתה רוצה לדעת איך לא תשכח, זכור את אשר עשה לך ולא תשכח? והיה כי תבוא אל הארץ ולקחת מראשית כל פרי האדמה, ואתה תיקח את הראשית ואת זה תיתן ביקורים לפני הקדוש ברוך הוא. זה המלחמה האמיתית שיש עם עמלק. אבל יש כאן עוד רעיון. הדבר שבסוף הפרשה כתוב, אחרי כל מי שברח במרכאות שיש צח כללות, 98 כללות, 100 כללות פחות 2, גם כל חולי וכל מכה אשר לא כתוב בספר התורה הזאת. ה-98 כללות האלה, על מה כתוב תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב? אז אומרים, מה, על זה יש כל כך הרבה כללות? אז פירוש אחד, תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך לא עבדת בשמחה ובטוב לבב. אבל כשאדם היה הולך לעשות את העסקים שלו, אז בן אדם היה משתולל מרוב שמחה, ואדם היה מבסוט. הבן ישחי אומר, היה פעם איזה מלמד אחד, רב שמלמד תלמידים, והיה יום צום, י' ז' ותמוז. כל התלמידים באו לבית ספר, כי הם מפחדים מהרב, המלמד. והרב ראה אותם, זה הרב שלו ככה, זה בכלל, המוח שלו בעננים, לא מקשיב, זה חולב, זה מטייס. כל אחד, נסה לתקשר איתם. כל אחד אמר, יום הראש כואב לי, צום, בטיח, נעליים, כל אחד עם התירוצים שלו. אבל הרב המשיך קצת, אחרי זה הרב אומר, מי רוצה לשחק שחמט? כולם קפצו, הרב אני יודע, הרב אני יודע, הרב אני, הרב אני, הרב אני. לקח אותם, סידר להם כמה זוגות, אחד מול אחד, ומשחקים, יושב רואה, זה משחק ככה, זה משחק ככה, ואלה מסביבם, מוחים להם כפיים, וואי, תראה מה זה אכלו את זה, זה אכל רץ, זה טורה. אחרי 10 דקות שהם ככה משתוללים, הרב אומר להם, אני רואה שהיום אתם לא כל כך עייפים, אני רואה שיש לכם כוח, אתם זה, שבו מהר ליד הגמרות, ליד הזה, אנחנו ממשיכים עכשיו את השיעור. מה תגיד עכשיו? הראש כואב? איפה הראש שלך היה לפני כמה דקות? לא כאב לך הראש? ככה זה, תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה, את הקדוש ברוך הוא לא עבדת בשמחה, אבל דברים אחרים אדם עשה בשמחה. זה התוכחה שיש, וזה מה שהתורה אומרת לאדם. אבל יש פירוש, תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה, אם אדם רוצה לדעת איך אדם יכול להגיע באמת ולנצח את יצר הרע שלו, זה לעשות את עבודת השם בשמחה. זה תחת אשר, ואם אדם לא עושה בשמחה, עושה את זה ככה כמי שכפר שד, יכול להגיע אחר כך לכל השטויות שיכולות להיות. אם אדם עושה באמת בחביבות, אז תדע לך, אתה על הגובה. אבל זה החביבות של המצווה. זה השמחה. ואדם צריך תמיד לעורר את עצמו. היסוד ושורש העבודה. היה איש אלוקים קדוש.
היה בזמן הגרף פוטוצקי, בזמן הגאון מווילנה, הוא תמיד מדבר על הדבר הזה, אומר ויעורר את ליבו בשמחה עצומה. רבי אלכסנדר זיסקינד היה אדם קדוש מאוד, בעל מחבר יסוד ושורש העבודה. תמיד הוא מדבר על הדבר הזה, לאורך כל הספר שלו, יחזק את עצמו בשמחה עצומה, שהקדוש ברוך הוא לקח אדם מהשפוט ירים אביון, והקדוש ברוך הוא עשה אותך שאתה תשרת לפניו, אתה תשמש לפניו. אדם יגיע אחרי 120, אדם יראה שיש לקדוש ברוך הוא ריבי רבבות של מלאכים, שורות שורות של מלאכים מאש. משה רבנו עם כל הגדולה שלו אמר, ירא אני שמא ישרפוני באבל שבפיהם, אני מפחד, יעשו לי ככה וזהו, כמו שאתה עושה ליתוש ככה ואתה גומר אותו ככה. אז היו עושים למשה רבנו, משה איש האלוקים, מי לנו גדול ממשה רבנו, היו עושים ככה, אבל שבפיהם וזהו, מנפנפים אותו. ומשה רבנו אומר ככה, בן אדם יגיע למעלה לשמיים, יראה ריבי רבבות, וכל אלה משבחים לקדוש ברוך הוא, ומכל אלה הקדוש ברוך הוא נתן לך התולעת הקטנה הזאת, כמה אתה ביחס לכל כדור הארץ, כמה הגודל של הבן אדם, אולי גרגיר חול, אולי, כמה הגודל שלך של הבן אדם, ולך הפספוס הקטן הזה, הקדוש ברוך הוא נתן לך, ורוצה שאתה תשבח אותו, ושאתה תגיד לפניו ברוך אתה השם, ושאתה תגיד ברוך השם וברך לעולם ועד. אדם שיעורר את ליבו, ושאדם יחשוב על הדבר הזה, כי בך בחר השם, הקדוש ברוך הוא בחר אותנו, בנים אתם להשם אלוקיכם. כמה הקדוש ברוך הוא בחר בנו מכל העמים, נתן לנו את תורתו. הקדוש ברוך הוא רצה אותנו, לקח אותנו, רוממנו מכל לשון. אז התמלא הלב שלו בשמחה. זה תחת אשר לא עבדת. היה לרב ישראל סלנטר, רב ישראל סלנטר, היו לו כמה תלמידים בישיבה. הסבא מסלובודקה, הסבא מנוברדוק, הסבא מקלם. היה לו את רב נפתלי מאמסטרדם. גדולי המוסר, כל גדולי ראשי הישיבות, והם היו המחוללים של תנועת המוסר, הם היו תלמידים של רב ישראל סלנטר. רב ישראל סלנטר היה גאון עצום. הוא זה שהכניס וטבע את הדבר הזה שאדם צריך לשבת וללמוד מוסר. אדם צריך פשוט לבדוק את עצמו, כמו שאדם בודק את החשבונות שלו, אני מרוויח, מפסיד, גם במצוות והעבירות, אדם יראה, מה הייתי, אני מרוויח, מפסיד, מי לטובת מי, אני או היצר הרע, תמיד היה צריכה להיות על ההדק, תמיד, לא נראה זה, לא לישון, כן? אז רב ישראל סלנטר תמיד היה מעורר על הדבר הזה. רב ישראל סלנטר היה לו תלמיד בישיבה, שבסופו של דבר הוא יצא, עזב את הישיבה, יצא לתרבות רעה. רב ישראל סלנטר אמר, אני ידעתי שזה יהיה. אמרו לו למה? אז אמר להם, תמיד ראיתי אותו במצוות שהוא עושה, הוא עושה את זה ככה, קר, כמו ברד, ככה ברד, ככה, קר, לא, מישהו קר, תדע לך, זה מה שקורה, זה מה שמישהו קר, זה מה שקורה. היה פעם איזה רבי אחד שיצא עם התלמידים שלו, יצא עם החסידים, והם הולכים ליד הנהר, אתם יודעים, הנהרות ברוסיה, כשקר, כפור, מים קופאים, אין מים, קרח. אז הרי הרבי רואה, ככה אדמו רואה, איזה ילד עומד ליד הנהר ועושה חריצים, כל מיני תמונות של פסלים על הנהר, על הזה. הרבי עומד ומסתכל ומסתכל ומסתכל. אז התלמידים אומרים לו, אז הרבי, מה אתה יושב ומסתכל שם? מה לא ראית אף פעם ילד, עושה צורות. אמר להם, תשמעו מה שהולך פה. אמר להם, תראו, הנהר, כשהרי השמש חזקה, הייתה זרימה פה, והנהר זרם וזרם וזרם, והמים היו כמו שצריך זורמים. אומר, והגיע החורף, והמים כבר נעשו קרים יותר, וכשנהיה כבר קר יותר, אז המים כבר נהיים סמיכים, ויש כבר גושים של קרח, עד שכבר נהיה קר, קר, והגוי יכול לבוא ולצייר פה דמויות של פסלים. אומר, הלב של הבן אדם, כל זמן שהוא חם, אז אתה זורם, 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 זורם. אבל כשנכנסות ככה רוחות של קרירות, בסופו של דבר, אם אדם לא הולך ליד התנור של עירת שמיים ומחמם את עצמו, אז כבר יכול להיכנס שם גם עבודה זרה, והוא יעמוד שם הילד ויצייר לו פסלים של עבודה זרה על הלב שלו. אז זה החוכמה, שאדם צריך תמיד לחמם את הלב.
תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה, זה נשמע לנו כזה דבר קטן. אבל אם האדם לא מעורר תמיד וחושב על זה, זה דברים שתמיד אדם צריך לעורר. כל יום, כל יום. והיו דברים האלה על לבביך ושיננתם לבד. כל יום תמיד תחמם את זה. תמיד תחמם את המנוע, ואם לא, הלב מתקרר. אבל יש עוד רמז קטן. תחת אשר לא עבדת, הילקוט שמעני אומר, זה עונג שבת. איפה מצאו רמז לזה? איפה מצאו? שביטלו עונג שבת. אז אם כשמבטלים עונג שבת, תדע לך, כל הכללות האלה שכתובות שם, השם ישמור. איפה זה כתוב תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה? עונג שבת. מה, ראשי תיבות, גימטריות, תופי תיבות. הפלא ופלא, תשמעו. מה יש מאחורי האותיות אשר, א' שין רש. אחרי א' יש ב', אחרי שין, תף, אחרי רש, אחרי רש, שין. יוצא אותיות שבת. תחת אשר, מתחת האותיות אשר, מה יש? שבת. לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה. את השבת לא עשית בשמחה, את העונג שבת הזה ביטלת. זה התוכחה שהתורה באה ואומרת לאדם. אדם צריך לעשות את המצוות בשמחה ובטוב לבב, מרוב כל, ואז אדם זוכה לכל הברכות שהתורה מבטיחה. נסיים. בתחילת הפרשה כתוב שכשהיו מביאים את הביקורים, אז וענית ואמרת לפני השם אלוקיך, וענית ואמרת, רש אומר וענית, לשון הרמת קול, שאדם ירים את הקול שלו. איפה כתוב? וענית זה הרמת קול. רש אומר, כמו וענו הלוויים ואמרו קול רם, וענו הלוויים. ויהיה? ויהיה ניהו. שהיו עונים אחד את השני. טוב. אבל ראיתי היום דבר יפה שאומר אותו מאיר שפירא מלובלין, המהר"ם שפירא מלובלין. הוא אומר שמצאנו שבקורבנות הנשיאים אז היו מביאים מכל הסוגים, היו מקריבים. חי, צומח, דומם ומדבר. דומם, הנשיאים הביאו את הקערות, את הכפות, כפות זהב, היו מביאים את הקערות זהב, זה דומם. צומח, היו מביאים סולת. סולת הם מביאים החיטים, חי, הם מביאים את הקורבנות, את הכבשים, את העיזים, העתודים, וחי, חי מדבר, הוא אומר, כתוב, ויהי המקריב את קורבנו ביום הראשון, זה נחשון בן עמינדב. נחשון בן עמינדב הקריב את עצמו, הוא זרק את עצמו לים, כי הקדוש ברוך הוא אמר ללכת. אבל הוא התווה, הוא לא שאל שאלות, השם אומר לי, סוע, אני נוסע. הוא הקריב, לכן כתוב, ויהי המקריב, הוא הקריב את עצמו. אז שם בקורבנות הנשיאים היו מקריבים, מצאנו קורבן בכל הסוגים, בכל המינים. בביקורים יש דומם, צומח וחי. דומם, היו מביאים את הפירות בקלטות, בסלסלאות. העשירים היו מביאים בקלטות של זהב, בסלסלאות של זהב. ומשאירים את זה שם בבית המקדש. עניים אלה היו עושים רק חיפוי בקלטות. בחוטי זה, כן, סלים של נצרים. טוב, זה דומם. צומח, ביקורים. חי, היו מביאים את השור, היו מביאים הרי שור, לשלמים, וגוזלות, היו מביאים לעולה, קורבנות. מדבר, לא מצאנו. אומרת התורה, תראה, מכל המינים מצאנו. מדבר, עוד לא מצאנו. וענית ואמרת, תביא אתה גם משהו. תגיד אתה בכל רם, שיהיה גם איזה קורבן. וענית, תביא אתה משלך, ואז תזכה למצוות, לברכות האלה שהתורה אומרת. נזכה בעזרת השם לקיים בשמחה את המצוות ולזכות לכל הברכות שהתורה מבטיחה.